שלום לכולם, נמצאת איתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. מי הבן אדם הזה שמקנה בך ומתחרה בך? בואי נגלה. את מוכנה? בואי נראה. מי הבן אדם הזה שמקנה בך ומתחרה בך? כמובן, הסרטונים שאני מעלה הם תקפים וזמינים בכל עת, בכל זמן שתתקלו בהם ותראו אותם. מלבד הסרטונים שאני מציינת תוקף, חגים וכולי, הם מתאימים גם לגברים וגם לנשים. אז מי הבן אדם הזה שמקנה בך ומתחרה בך? בואי ונבדוק. יש פה יריב, אוקיי. יש כאן בן אדם באמת שמלחם. זה מישהו מן העבר. מישהו מן העבר. או שזה הגרוש שלך, זה קשור אבא של ילדייך. או שזה גבר מן העבר. או שזו חברה. בואי ונבדוק. מי הבן אדם הזה שמקנה ומתחרה בך? בואי נבדוק. כן, קודם כל מראים לי פה אישה, את פשוט דמות, את אישיות מפני עצמה. אישה חזקה, אישה מיוחדת, אישה שהיא אימא, אימא של כולם, שעוזרת לכולם, תומכת בכולם. כן. אני כן רואה שבגלל הבן אדם הזה, כן, הייתה לך תקופה של תקיעות, מאוד יכול להיות גם בפרנסה, משהו נתקע בפרנסה, לא זז, לא עבד, או שפיתרו אותך מעבודה, או שלא היו לקוחות, נעלמו לך, וזה גרם לך להיות ממש בסטרס, בחרדות, בלחץ נוראי. אבל כן מראים כאן שיש עליך השגחה מאוד מאוד חזקה, ולאט לאט דברים התחילו לקבל פרופורציה, לקבל איזון בחיים שלך. כן, זה עלה לך ביוקר, עלה לך בהקרבה בחיים. הרבה מאבקים, כעס, חריב, יש פה עין הרע. אני ממש רואה כאן עין הרע עלייך. מי הבן אדם הזה שעושה את זה? בן אדם הזה, הוא ניסה להביא אותך למשבר, להרוס את האיזון בחיים שלך, להביא להתפרקות, שפשוט לא תוכלי להתקיים, לא תוכלי לחיות, לעצור אותך. מי הבן אדם הזה? קודם כל ראינו שזה בן אדם מן העבר. בן אדם שהיום את לא בקשר איתו, זה בן אדם שסיימת, חתכת מהבן אדם הזה, זה נראה גבר, מראים לי פה גבר, אוקיי? מי זה הגבר הזה? זה היה שיעור קרמטי עם הבן אדם הזה, את לא סתם נתקלת בבן אדם הזה, זה היה שיעור לחיים, זה היה קרמה, איזשהו תיקון שאת צריכה לעבור, מול הבן אדם הזה. אוקיי. זה לא בן אדם אחד. יש פה עוד אנשים פה לכל הסיטואציה. אנשים, כמו שאומרים, מאותו שבט. מאותה קבוצה. שהיית מתקשרת עם כולם. מי הם האנשים האלה? אני רואה גם שגם כל הזמן היית צריכה להתגונן מפניהם ולשמור על, את יודעת, על הכבוד שלך, על
איזון בחיים שלך. אוקיי. בינתיים אני לא בדיוק מקבלת מי זה, אבל אני כן רואה שזה קשור לחיי זוגיות. כן מראים לי שזה קשור לחיי זוגיות, חיי אהבה. זה מרגיש לי לפי ההדרכה שאני ככה יורדת לי ואני רואה, זה קשור או לחבר לשעבר או הגרוש. כי מראים כאן עוד אנשים מסביב שזה יכול להיות המשפחה שלו, חברים, משפחה שהתערבו לכם והרסו את הקשר. הם בעצם התערבו, נכנסו בתוך הבית שלכם, בתוך הקשר שלכם, ופשוט ניפצו את זה, הרסו, פירקו לכם את המשפחה. אם זה זוגיות, אם זה היה אירוסים, שזה גרם לביטול אירוסים, חתונה. כן. אבל מראים לי שבעזרת העבודה קשה שלך, את כן, אני רואה, המשכת הלאה, ומראים לי כאן בעצם כיוון חדש שהמשכת, שהולך להצליח. את בעצם המשכת בחיים, בכיוון חדש, ומראים לי כאן שיש פה אהבה חדשה שנכנסת. צריכה להיכנס כאן אהבה חדשה, מראים לי בחודש, זה ככה, זה או חודש או יכול להיות חודשים, ספטמבר, אוקטובר. מי שרואה את הסרטון, זה רלוונטי בכל שנה, אוקיי? ומראים כאן שזה גם יכול להיות, זאת אומרת עד שנה את אמורה להכיר את הבן אדם הזה. יש פה כמה סימנים של זמנים. אז כל אחד תיקח את זה למקום שלה, לזמן שלה. כי יש פה כמה אופציות, שזה חודש, שזה חודש ספטמבר, אוקטובר, ויכול להיות אפילו עד שנה. הנה, אני רואה עוד קצת, את מגיעה לנחלה שלך. יש פה גם עניין שדיברנו הרי על מתחרים, מי מתחרה בך. מה שקרה בעצם בזוגיות כאן, הייתה פה זוגיות, ואם זה היה גרוש, אז המשפחה שלו, אמא שלו, אחיות שלו, כל הזמן ניסו להתחרות בך. מי יותר זוכה בליבו של הגבר הזה? זה יכול להיות אם היית מאורסת, או שזה היה אקס, חבר. אז זה יכול להיות מאוד החברים שלו שסכסכו וכל הזמן התחרו בך, ראו בך כאיום לקשר ביניהם. זה יכול להיות משפחה שלו, אחים, אחיות. אז הם בעצם נלחמו בך, הם בעצם התחרו בך, והיו מאוד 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 מקנים בך. מה עוד? יש כאן התחלה חדשה. שימי לב. יש פה התחלה חדשה. מגיע פה גבר אמיתי, רציני. יכול להיות זה גבר כזה רציני שהוא קצת אפילו חופר. תומת שודעות, צלצולים, אבל הוא בן אדם רציני. יש פה לגמרי גבר חדש. זאת הייתה פריסה להיום מהבן אדם הזה שמקנה בך ומתחרה בך.